אתר בנה, תיאטרון רוסי. עוד מה אני מרגיש אלייך, כמה שבועות אחרי השיחה האחרונה. מה אני רוצה ממך, אני מרגיש שאת גדולה עליי, יפה בארומה תיאטרון רוסי. איך שאני שונא אותך ככה, ולא היה לי דוח כשהייתי את רחוקה מלהיות קצת שקט בשבילי. אני כועס ומקווה שתיקשרי, שתמשיכי להיות לפחד בשיגעון. אמן תשארי לבד לנצח. אז אם נקרא לרצות להיות איתי, ועוד קשה פה כל הלבד הזה, אוי ובואי. יש לי ערק בפסנתר, אבל בינתיים לא. יש לי לחץ באוזניים, סרטים חולים בראש, יש לי ערק בפסנתר.